טוב, את הדקות הקרובות נקדיש לקווה שפרן ולמשחק שהוא מאוד מאוד אוהב, טניס, שלום קווה. שלום, הזמנתי אותך, למה לא באת? הזמנת אותי, זה נכון, אבל אם לא באתי, אתה בא אליי במשחק מתברר. יפה, אני מהר לא בא אל הטניס, הטניס בא אל אולפן ערוץ הכנסת. אני בטוח שיש לזה איזשהו חיבור חכם לסיפור. יש כאן כדור קטן, חיבור מחקרי אקדמי, כדור קטן, יש לנו כאן כדור טניס בינוני, תקין שכזה, ויש לנו במיוחד היום גם כדור גדול. מאיפה יישגת את זה? תופסת הגדול, יפה מאוד השילה. שבא בולת, איזה יופי. עכשיו בוא נתחיל לעבוד על זה. הכדור הקטן, אתה רוצה שנחתום לך? ככה אוחזים את הכדור הקטן, ככה או ככה, והנה כך זה נראה על המסך. אנחנו חייבים לקחת את ארצות הברית. בואו נראה את קלינטון עושה את זה, בואו נראה את דונלד טראמפ עושה את זה. הם משתמשים כל הזמן בכדור הקטן, גם הוא, גם הילרי קלינטון כשהם מדברים. תן לי רגע לנסות בבקשה. בבקשה, ובואו תראה איך זה נראה על המסך בשידור הווידאו הבא. גם הילרי וגם טראמפ, שניהם כל הזמן, מעבירים את המסרים שלהם. אם אתה רואה את זה עכשיו, איזה תוקף זה נותן לדברים. זה נקרא גם נקודת הפוליטיקאי. תגיד, זה משהו חדש? זאת אומרת, הסיפור הזה עם ה... זה נקרא, זה נקרא... קווה, אני רוצה להגיד לך. כן. אני שמח שבאת לתוכנית הזו. זה נקרא נקודת הפוליטיקאי. הנקודה הזאת שעכשיו על המסך, ונסביר למה היא כל כך חשובה. כי כשאני מעביר את המסר, כשאני אוחז את הנקודה הזאת, ואתם יכולים לראות את טראמפ כל הזמן משתמש בה, והילרי כל הזמן משתמשת בה. עכשיו, ממי הם למדו את זה? מנתניהו. לא, נתניהו גם למד את זה ממישהו אחר, הלא הוא אובמה. ועל אובמה מדברים היום שיש לו כדור בדולח, שאותו הוא תמיד מחזיק כאשר זה, הוא נכון, מדבר. זה, נכון, זה הכדור הבדולח, זה אני מניח, כן, מה שיש לי נכון, ביד כרגע. יפה מאוד. אז איך זה עובד עם הכדור הבינוני? אנחנו עכשיו בבינוני. אוקיי, עוד תראה, לא. תראה את אובמה בקטע הבא, גם הוא יודע להשתמש בקטן, והפוליטיקאים למדו להשתמש בבינוני, שאותו אוחזים כך. מה, בשלוש אצבעות? שלוש אצבעות, או כך, או כך, זו הדרך להעביר את המסר שלנו. אנחנו חייבים בכדור קטן, וגם בכדור יותר גדול, שכולנו למדנו מאובמה, להחזיק את הרעיון בשתי הידיים, גם הילרי כל הזמן עושה הזאת, וגם דונלד טראמפ, אופ, עם שתי יפה. האצבעות, כל הזמן באופן הזה. עכשיו... מה, זה ממש שפת גוף שאובמה פיתח? זה ממש שפת גוף שעובדים עליה, ומאמני תקשורת כמוני מתפרנסים ממנה, ונעבור לכדור הגדול. סוף סוף. מה אני עושה עם זה? בוא תדגים את הכדור הגדול. בוא תגיד לי את הרעיון על נשים וגברים בפוליטיקה בכדור הגדול. אז יפה, אתה עושה זאת נפלא, אתה יכול לראות איך הילרי עושה זאת, ואיך גם טראמפ עושה זאת, גם אובמה עושה זאת. מה ההבדל בין קטן בינוני לגדול, למשל? איזה מסרים אתה מעביר עם הקטן? מה אתה מביא מהגדול, מה אתה... אז כאשר, וכאן זה מתחבר אלינו לשאלה, כמה אישה לוקחת מרחב, כאשר אנחנו רוצים להיות גדולים יותר, what a Tuesday, we make a history, אנחנו לוקחים הרבה יותר מרחב, ובכך משדרים את השליטה והדומיננטיות. ובאופן כללי, כאשר אנחנו... משתמשים גם בשפת הגוף, גם בערוץ הלא מילולי כדי להעביר את המסר, אנחנו עושים דבר משמעותי, כי המסר קליט יותר, ברור יותר, לדובר נראה שהוא משמעותי. זה מה, זה מיקוד? הקטן, זה נקודת זה מיקוד הפוליטיקאי, אבל... ומשתמשים בזה, עושים זאת בשלבים, אתה יודע מה השלב בסוף? עשיתי את זה, עשיתי את זה, עשיתי את הכדור הבינוני, עשיתי את הגדול, ואז מה? סרב, מכת פתיחה. ולכן... אנחנו חייבים, אחרי הכדור הקטן, אחרי הכדור הבינוני, כשאנחנו רוצים להעביר את המסר, אחרי שאחזנו באובמה בכדורים, אנחנו רוצים להגיע אל הקאט, אל הסרב, אל מכת הפתיחה, שגם אותה אנחנו יכולים עכשיו לראות על המסך, כיצד הם משתמשים בה במכת הפתיחה הזאת. עוד מעט נראה את זה, אופה. וזה המקום, זו תנועה שמשתמשת בציר האנכי, מלמעלה ללמטה. וזה כן סימן קריאה, שנותן תוקף לדבריי ואומר אנחנו חייבים להצליח חומה, אנחנו חייבים לאחד. האם התנועות האלה הן תנועות שבאמת לומדים עד כדי כך שהם מודעים כשהם עושים את התנועות האלה? כלומר, הם יודעים מתי הם עושים ככה ומתי הם עושים ככה ומתי הם עושים ככה? אם אני רוצה ליצור איתך את הדיאלוג הטוב, אני אחזיק את הכדור באופן הבא. כלומר, אני אראה לך ידיים פתוחות וכו', אבל תראה מי למד הזאת הכי טוב, הילרי. כמה היא שינתה את שפת הגוף שלה. תראה, אני מחזיר אותך להיותה הגברת הראשונה של ארצות הברית בעבר. תראה כמה עדינה, תראה כמה מרחב קטן היא לוקחת, תראה איך היא מצונפת בתוך
ובוא נראה מה חדש. ולעומת זאת, אנחנו ראינו כבר איך השימוש בכדורים, איך השימוש במרחב מעצים אותה, ולכן אנחנו בבחירות ארכיטיפיות בין נשים לגברים, בין הגבר-גבר לבין האישה, שכולם משחקים טניס. כך, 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 כך. שפרן יקירי, כרגיל אתה בא ומרתק אותנו על שפת הגוף של הפוליטיקאים. תודה רבה. תודה רבה. ואנחנו מסיימים, קח את הכדור, אני צריך להיפרד מהצופים.